אחד האירועים הכי זכורים לי וחרותים לי בזיכרון זה הלוויה שהייתה ביישוב היהודי. איזשהו חייל נהרג אני חושבת שאירוע על ציר 60, ירו בו וזה יצר איזושהי תסיסה מאוד גדולה בקרב המתנחלים. ההלוויה עצמה הייתה מאוד מאוד קשה, זאת אומרת המתנחלים התפרעו ברמות שאני לא הכרתי, זו הייתה פעם ראשונה שנפגשתי בכזאת אלימות מצד המתנחלים. אנחנו הבטחנו אותם כביכול, היינו שם בשביל להגן עליהם מהפלסטינים, בסופו של דבר מצאתי את עצמי מגנה על הפלסטינים מהמתנחל. הם פשוט הלכו ברחוב בשביל שמוביל לכיוון בית העלמין, וכל השביל הזה הוא שביל שמשני צידיו יש בתים של פלסטינאים, הרי יישוב יהודי יושב ויש לו חתכים שיושבים בפלסטינאים, והם פשוט הלכו המתנחלים בכל השביל הזה, דרכו נשקים וירו בחלונות, לקחו אבנים, בלטות, מה שאתה רוצה, פוצצו את הבתים של הפלסטינים מסביב, כאילו זה הגיע למצב, עכשיו למה אני זוכרת את זה ממש ממש טוב? כי זה הגיע למצב שממש לקראת הכניסה לבית העלמין נעצרה השיירה, וזה נעצרנו בדיוק מול בית של פלסטינאים, והמתנחלים התחילו לשבור את חומת בטון, וזה חומת בטון, הם פשוט שברו את כל החומה, שמו אותנו בשביל להגן על הבית, אז הם פשוט הפילו אותנו על הבלטות, על החומת בטון, הפילו אותנו, שברו הכל ורמסו אותנו, עלו, הם עלו מעלינו ועלינו ודרכו עלינו לכיוון הבית, קמנו מהר שוב, עשינו חומה מסביב לבית ממש, והם פשוט התחילו להרביץ לנו, אז זה שלא נתנו להם להיכנס לבית. ואז היה איזה קטע ששמעתי את אחד המתנחלים אומרים, טוב חבר'ה, אז הוא מצאתי פתרון אחר. ואז אומרים, יש, לגז יש אחלה שימוש, משהו כזה ציני, ואז כולם הלכו. ומסתבר שהם, לא יודעת איך הם יצרו את זה, אבל הם פשוט יצרו דליפה בגז לתוך הבית. עכשיו אני לא ידעתי אם הייתה שם משפחה או לא. אני זוכרת מה שזכור לי שהייתה, אבל אני לא יכולה, לא יודעת להגיד אם הייתה, אם הייתה או לא, אבל אני זוכרת לעצמי את הסיטואציה שאמרתי, יואו, אם אני הייתי בתוך הבית הזה, על האיסטר, איזה פחד זה. כאילו, אני כולי מרוטה בדם, כאילו מלאה בדם, מלאה בזה, כי כולי חבלות. וכל מה שאני יכולה לחשוב עליו זה, על מי אני באמת מגנה פה, ולמה אני עושה פה. וזה אירוע שמאוד מאוד זכור לי, כי אני חושבת שזה היה התחלה של הסדק, שהגעתי להגן על המדינה, ואז אתה אומר לך, אבל זו המדינה שלי. ככה נראית המדינה שלי. ככה מתנהגים האנשים בתוך המדינה שלי.